אתה מול הבמה, הולך לראות את הלהקה שכל כך רצית לראות, אבל איך זה התחיל? שמעת מחבר שהלהקה באה לארץ. קמת בבוקר וקראת על זה באינטרנט. קיבלת SMS בהול. האם ייתכן? חייבים לוודא. למרות החדשות אין עדיין תאריך ואין כרטיסים. עיתונאי עם שפיכה מוקדמת פרסם שהלהקה מגיעה על סמך מגעים ראשוניים בלבד. אבל אם באתר הלהקה כתוב ישראל, יש מצב. אבל מי זאת הלהקה? אם הם מגיעים לארץ, הם כנראה מזמן רצו להגיע. או שסיים היה ב-70s ולא ידעת שהם עוד פועלים כי רוב חברי הלהקה מתים, פעלו בעיקר ב-80s ורק הידרדרו מאז. ב-90s היה להם להיט אחד שגם הוא לא היה משהו. הם להקת אינדי נישתית, הם ג'ת'רו טל, ואולי הם להקה שבעצם מעניינת אותך. ההפקה קורמת עור וגידים. יש תאריך ומתחילים למכור כרטיסים. האם זה יהיה המפיק הענק, בין לשושלת גזלנים שמנצל בצורה צינית את מחסור ההופעות בארץ? המפיק הבינוני שרק רוצה להתפרנס בסבבה ממשהו שהוא אוהב? המפיק הקטן שאוהב מוזיקה, אכפת לו מהקהל ומביא להקות יותר בשביל הכיף מאשר הרווח? אם גירדת מספיק כסף, יש מצב. קנית כרטיס, שמח ומאושר, אתה מגיע לבית הספר ושומע שבחינת הבגרות בלשון והבעה העברית נקבעה ליום אחרי ההופעה. מקבל צו הדורש את נוכחותך בתרגיל כלל צה"לי שיתחיל יומיים לפני ההופעה המיוחלת ויגמר 3 ימים אחריה. מגלה שהגשת פרויקט הגמר בעיצוב תתחיל בצהרי יום ההופעה ותארך כ-12 עד 14 שעות לערך. פנה למחנכת, למנהל בית הספר, לראש המחלקה לעיצוב, לקצינת הקישור או לקב"ן. הצלחת? חבל כי... חיכית, חסכת, התחננת, אבל הלהקה החליטה לבטל, כי הבסיס של הלהקה חולה. אחד חי בתקווה שמוזיקה זה יותר מסתם רעש. החתול של הגיטריסט הקיא כדור פרווה. אבל לא נורא, להקה אחרת שאתה פחות אוהב הודיעה שתגיע להופעה. חשבת כבר איך להגיע להופעה? הרי אין לך אוטו. בארץ מגוון מקומות מרכזיים להופעות. אם אתה גר באזור נהדר, תוכל להגיע בקלות, אבל כנראה שאין לך באמת כסף לכרטיס. אם אתה גר בעיר הבירה, תוכל להגיע אך ורק באוטובוס, וחברה שלך תצטרך לשבת מאחורה. משאר חלקי הארץ תוכל לעלות על רכבת. שים לב להקדים כי היא תאחר. אל תשכח לקחת כיסא מתקפל כי היא תהיה מלאה. וכדאי לקחת משחקי חברה לדרך כי בוודאי תתקל במפגש רכבות. הגעת. מסיבות ביטחוניות לא ניתן להכניס בקבוקי שתייה לאולם, אך תוכל לרכוש בקבוק חדש ובטיחותי בעלות סמלית של 25 שקלים בלבד. בירה תעלה פי 3 מהרגיל, זה סטנדרטי. בתפריט האוכל שקית צ'יפס ב-30 שקלים, נקניקיות חיידקים, או בהופעות היצירתיות יותר, פיתה דרוזית. למרות שהושקעו מרב המאמצים לספק סאונד איכותי במופע על מנת ליהנות מאקוסטיקה טובה, מומלץ לא לעמוד בצידי האולם, בקרבת הבמה, באזור הסאונדמן או בסוף האולם. במקרה של הופעת אצטדיון מומלץ לא לעמוד ביציעים. במקרים מסוימים הסאונד ייפסק לגמרי ועד שהלהקה תבין את זה ייגמר השיר. אולי עדיף שפשוט תקשיב ללהקה בבית? בהופעה תיתקל בסוגים רבים של אנשים וכן בתופעות שונות ומשונות. התל אביבי ההיפסטר, הבן אדם המזיע שנצמד לכולם בלי חולצה, הזוג המתמזמז, הבחורה שצורחת לך באוזן, השיקור האלים, הצלם האובססיבי שדוחף לך עדשה לפרצוף, הבחורה שרוקדת עם סיגריה דולקת ותכף תעשה לך קביעה, וכמובן הבחורה הקטנה והמסכנה שרוצה להתקדם כדי לראות. אם תיתן לה לעבור, תיתן גם לחבר שלה לעבור, לכל ידידיו הקרובים, החברות שלהם וחיות המחמד שלהן. הקהל הישראלי, מכיוון שהופעה מחו"ל אינה דבר מובן מאליו בשבילו, הוא קהל חם ומפרגן. רוב האומנים נהנים להופיע פה בגלל הצמא הרב שיש למופעים בינלאומיים, ובזכות התגובה הנלהבת שלה הם זוכים. לכן, למרות ואולי בגלל התהליך הארוך, אין כמו הופעות בארץ.